אני אומר שכן, אבל רגע, לא, לא, אני רוצה להגיד שכאן כאן תעשה טובה לעצמך, אל תגיד מה אני רוצה להגיד לעצמך, תעשה טובה, אני לא אכפת, תגיד מה שאתה רוצה, אני מוכן להגיד. כן, בסדר, אז בואו, אני אומר אותם, אני שואל אותך אותם. לא, לא, אני גלב בזה, אני חושב שהוא רוצה, בסדר. תעצור, תעצור, אני חושב שאני חושב. גם שאני חושב שאני חושב. עוד פעם, עוד פעם, שנייה, האם זה מחויב המציאות שכרגע תרצה להרגיש טוב, או שמבחינה תיאורטית יכלה להיות מציאות שתרצה להרגיש ברע? אתה הבנת מה הכוונה? אתה הבנת מה שאלתי? כן. תסתכל. האם, אני לא שואל האם כרגע אתה רוצה להרגיש רע. אני שואל, יש כרגע מציאות שבה אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? נכון. האם זה שאתה כרגע רוצה להרגיש טוב, האם מחויב שתהיה מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב? האם יכול להיות תיאורטית מציאות שאתה תרצה להרגיש ברע? תיאורטית, כן. יפה. עכשיו, האם אתה מחויב אצלך שאתה יודע שכרגע המציאות היא כך ולא אחרת? הרי לפני שנייה אמרת שזה שאתה רוצה להרגיש טוב, זאת רק אופציה, לא מבחינתך כרגע. אתה אומר, יש מציאות שבה אני רוצה להרגיש טוב, ותיאורטית יכולה להיות מציאות שבה אני רוצה להרגיש רע. אבל האם אתה בטוח שכרגע המציאות היא שאתה רוצה להרגיש טוב? אולי כרגע המציאות היא שאתה רוצה להרגיש רע, ורק נדמה לך שאתה רוצה להרגיש טוב? זה קשקוש. לא, אז התשובה היא לא. מה לא? לא מה? לא יכול להיות. אני נאמן למה שאני חווה, לא למה ש... אולי אתה נאמן לזה שאתה לא מרוכז. אני שאלתי, אני לא שאלתי מה אתה חווה. שאלתי, האם יכול להיות... לא, לא יכול להיות. האם בחוויה שלך, אני שואל שאלה אחרת, האם בחוויה שלך אתה חווה... אתה, רגע, אני שואל לך שאלה. האם אתה חושב / חווה שמחויב המציאות, שמחויב שתהיה מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב, ושלא יכולה להיות מציאות שאתה רוצה להרגיש ברע? כרגע זה מה שאני חווה. לא, אתה לפעמים אמרת שלא. לא, שאלת אותי מה אני חווה. אני קודם שאלת אותי, האם יכול להיות? כן, אני לא חווה. תרכז, תרכז רגע. לא חווה את זה. יש מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב, נכון? כן. עכשיו, האם אתה מבין שיכולה להיות מציאות שלא תרצה להרגיש בה טוב? כן. יפה. האם אתה חושב שהמציאות חייבת להיות כזו שבה תרצה להרגיש טוב? המציאות הזאת? לא, בכלל, כן. לא, לא חייב להיות. לא, לא. לא חייב. אפשר רגע, כאילו, אתה שואל אותו שאלה פעמיים, לא מבין מה אתה עושה, אבל בסדר, נפרגן. אני רוצה להתרכז, בסדר, תתרכז. אז מה אמרת עכשיו? תסביר מה אמרת. אמרתי שאני כרגע חווה, שאני מחויב... לא, על זה לא דיברנו, לא אכפת לי מה עכשיו, דיברנו על נושא אחר. אמרנו, אני הבנתי שלא מחויב שהמציאות תהיה, שזה מחויב שאני ארצה להרגיש טוב. יכול להיות מציאות שמחויב, שאני ארגיש שאני רוצה רע. זה גם כן אפשרות. יש מציאות כזאת, יש אפשרות למציאות כזאת. ומה אתה חושב שהמציאות עכשיו? אני חושב שהמציאות עכשיו, אני מחויב להרגיש טוב. אני רוצה להרגיש טוב. אני מתכוון שהמציאות עכשיו היא שיש לנו שתי אופציות. מה אמרנו? אמרנו שאתה מסכים שיש אופציה. כן. שמציאות שבה אתה רוצה להרגיש טוב, ומציאות שבה אתה רוצה להרגיש רע. אתה אומר, אני כרגע במציאות שבה אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו אולי לא. אתה תקשיב, תקשיב, אני שואל שאלה. אולי לא. אני לא יודע, אני לא חכם כמוך. כן, אני לא מבין מה אתה אומר. אני לא מבין מה שאתה מדבר. אתה אומר אולי לא, אני לא מבין מה אתה מדבר. זה מאוד יפה, אולי לא, נו, מה אתה רוצה? עכשיו שאני אענה לך, לא מבין מה אתה רוצה. אני לא יכול לראות לך. אתה מבין מה אני רואה לך? סימן, אתה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. יש, אני לא מבין מה שאלת. יש, אני לא יכול לענות לך. יש, כל תשובה שאני אענה לך לא תהיה נכונה. יש, כל תשובה שאני אענה לך לא תספק אותך. 100%. אבל אתה מבין מה שאלתי, נכון? כן, אולי לא. אוקיי, אני מבין מה שאלת, כן. איך אתה יודע? אז אתה אומר, לא, אבל זה מה שאני מרגיש. נכון? איך אתה יודע שכרגע אתה רוצה להרגיש טוב? כי זה מה שאתה מרגיש. אבל האם אתה חושב שמה שאתה מרגיש מחויב, שבאמת אובייקטיבית הוא ככה, או שאתה מבין שמה שאתה מרגיש זה רק סובייקטיבי שזה קרה? זאת השאלה כל הזמן, שאלתי מקודם, האם אתה מבין שיכולה להיות מציאות אחרת? כן, אני מודה מראש, אני מבין שיכולה להיות מציאות אחרת, אתה פשוט שואל את זה בהרבה לבושים. אבל זאת השאלה אתה שואל כל הזמן. אם אתה היית זוכר, זה תמיד אותו שאלה. אבל לא... לא חידשת לנו שזה אותו שאלה, אל תסתכל. אני אומר כזה דבר, אתה בטוח ב-X. ברגע שאתה בטוח ב-X,
אתה גם יכול להיות שמח אם יש לך אותו, ואתה גם פגיע אם אין לך אותו. ובמקרה שלך אמרת שגם אתה בטוח שאתה רוצה את זה, ואתה גם בטוח שאין לך אותו. כן. אני אומר לך, כך תתבונן עמוק, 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 עמוק. תחפש בתוכך את המקום שלא מוכן להגיד שום דבר שהוא לא מוחלט באופן מוחלט. יש בתוכך מקום כזה. כנראה. לא כנראה, כי אם יש אופציה, יש מקום. אוקיי. אם יש לך את המקום שבו אתה, מה שאתה מרגיש, אתה חושב שזה מוחלט. או, זה דבר. תגידו את המקום הזה. אם יש בתוכך מקום, כן, זה למצוא את האלוהים. בסדר, אתה מסתכל, אם אתה כאילו אומר משהו שהוא לא שלם, שתכל עוד. אם כרגע, תראה, כרגע אתה מבחינתך אומר, מה שאני מרגיש זה ככה זה. אני מרגיש שאני רוצה להרגיש טוב, אז אני רוצה עכשיו להרגיש טוב. זאת המציאות שלי, אבל אתה אומר, ברור, נכון? מה שאני חווה, אני חווה. כאילו, מה אתה רוצה להגיד לי? לא, לא אכפת לי שאתה חווה את זה. אכפת לי, האם אתה מוכן להכיר בכך שמה שאתה חווה הוא לא אובייקטיבי, אלא רק סובייקטיבי? החוויה שלי, החוויה שלי, אני לא מבין מה זה סובייקטיבי. מה שאתה חווה זה, כאילו, זה מה שאני חווה, מה זה אובייקטיבי סובייקטיבי? מה פתאום עכשיו באמת עוד מילים? כאילו, מה אתה עושה? האם אתה מוכן להדיר סובייקטיבי? מה שאני חווה, אני חווה. אתה לא מבין שברגע שאתה אומר שזה מה שאתה חווה, אתה בעצם אומר שאתה מבין אותי? כשאתה אומר, זה מה שאני חווה, מה אתה בעצם בא לומר? שתראה, זה מה שאני חווה. לא, ולכן, אז מה אם אתה חווה את זה? ולכן, מה? ולכן ככה זה. אז אולי זה שאתה חווה, זה לא אינדיקציה לכך שככה זה. תקשיב, תקשיב. אני אומר שסובייקטיבי, אובייקטיבי. תקשיב, אתה מבין מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בכלל מנסים להבין, אנחנו מנסים להבין את מנגנון החוויות שלך. מנסים להבין, שאתה אומר, אני חווה שזה ככה. בוא נבין מה עומד מאחורי זה. אתה אומר, אני חווה שאין לי. אני חווה שאין פה פיל. נכון? חווה. חווה. נכון. שאתה אומר, אני חווה שאין, אני שואל לך, אתה רוצה להרגיש טוב? כן, איך אתה יודע? זה מה שאני חווה. עכשיו תגיד, הרי זה מה שאני חווה, ולכן? לכן, ולכן, זה מה שאני חווה? לא, אני שאלתי, תראה, אני שואל אותו, האם הוא, כאילו אתה, שואל אותו, או שואל אותה, האם הוא רוצה להרגיש כרגע טוב? היא יכולה לדעת מה אתה רוצה? היא לא. היא לא. אתה סובייקטיבי. רגע, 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 רגע. היא לא יודעת, נכון? עכשיו, עכשיו אנחנו רוצים, עכשיו אני רוצה שתפתור את ההתלבטות שלי ושלה. תראה, אנחנו מתלבטים האם אתה רוצה כרגע להרגיש טוב. או שאתה רוצה להרגיש רע. יכול להיות שהמציאות בראה אותך שאתה רוצה להרגיש רע, יכול להיות שאתה בראה אותך. אני עכשיו שואל אותה, מה לדעתך הוא רוצה? עכשיו, מה אתה אומר? עכשיו, אנחנו מבררים איתך. מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. אנחנו אומרים לך, אתה מסוגל לשכנע אותנו שאתה רוצה להרגיש טוב? שאנחנו, האם אנחנו יכולים להיות בטוחים בכך שאתה רוצה להרגיש טוב? כן. זאת אומרת, זה מה שאני חווה. אז מה אם זה מה שאתה חווה? אבל מי אמרת לך? אבל זה לא התשובה שלי. איך אנחנו יכולים לדעת שאתה רוצה להרגיש טוב? מאוד פשוט, אם תהיו לידי נגיד שנה... זה לא אינדיקציה, אנחנו לא יכולים לדעת. אולי אתה עובד עלינו, אולי אתה רוצה להרגיש טוב, ואתה מקוסק כאילו אתה רוצה להרגיש טוב. לא, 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 אולי אתה עובד עלינו. אולי אני בכלל רוצה להרגיש טוב, ואתה רק עושה כאילו אתה רוצה להרגיש רע. אז בשביל מה לך שאלתם אותי, כאילו, אז מה שאלתם אותי? אז אני פנו אליי. ולכן יכול להיות שזה מיותר שנשאר אותך, נכון? באמת מיותר. אני רק מנסה להסביר לך מה פירוש, מה פירוש. אני אתן דוגמה, אם עכשיו מישהו יגיד לך שיש פה פיל, מה אתה תגיד, שזה אמת או שקר? מה אתה תגיד? אני אגיד שזה שקר. ואם הוא יגיד לך, אבל אני חווה שיש פה פיל. רגע, תעצור, תעצור. בוא נניח שהוא חווה שיש פה פיל. בסדר. אני שואל אותך, יש פה פיל? אין. אבל מה עם זה שהוא חווה שיש פה פיל? אז אין לי בעיה. לא, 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 לא. מה אתה רוצה לשאול את זה? זה שם מדויק. מה עם זה שהוא חווה שיש פה פיל? אז אין לי בעיה. לא, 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 אני לא רוצה לשאול את זה. זה שם מדויק. אז אני אשאל אותך. אבל שנייה, רגע, שנייה, רגע. בחוויה שלו יש פיל, זהו. שנייה, בסדר, אבל חכה. הוא חווה שיש פה פיל? כן. עכשיו, ככה הוא טוען, מה אני יודע? הוא טוען. עכשיו, האם מצד האמת יש פה פיל או אין פה פיל? אין פה פיל. כן, עכשיו רגע, רגע, אבל זה שהוא חווה, זה לא אומר כלום, יכול להיות שהוא חווה וזה לא אמת. אני לא, אין לי שום ידע על זה, זה לא מעניין, זה לא... אני שואל אותך, מה אתה חושב? שבן אדם חווה חוויה, כן. האם זה אומר שזה האמת? הוא חווה שיש פיל. זה אומר שיש פיל?
מבחינת, אם הוא חווה את זה? מבחינת האמת, אתה לא יודע... אין דבר כזה מבחינת האמת. אין דבר כזה, שאני שואל לך, מצד האמת, יש פה פיל, מצד האמת, בסוף אתה בסוף אתה מגיע למסקנה, אני לא מפחד, כל מה שאתה הולך... אני לא מפחד. רק תלמד משהו יפה, שכל דבר, אם אתה הולך איתו עד לקצה האחרון, אתה מגיע אליי. תקשיב, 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 טוב, טוב. אני שואל אותך שאלה. הוא עכשיו אומר, הוא חווה שיש פה פיל. כן. זה באמת יש פיל? באמת יש פיל. בסדר? עכשיו, אני שואל אותך, יש פה פיל? אין. עכשיו, אני אומר לך, אבל הוא אמר שיש. נכון. אז מה אתה אומר? אני אומר שהוא אמר שיש. אבל, ומה אתה אומר? אני אומר שאין. ומה האמת? שאין. אולי האמת היא שיש. זה לא, אז לא יודע מה האמת. זה לא משנה מה האמת. מה? אם זה, אם אתה שואל אני שאלתי שאלה, אני שאלתי שאלה. אז האמת היא שיש. האמת היא שיש? כן. אוקיי, אבל היא חובה שאין פיל. אז מה, מה אתה... אז מה האמת? מה אתה חושב שאני... אני אומר שאין. עדיין נגיד שאני לא חובה כמעט שאין. תקשיב, אני לא אומר ש... עוד פעם, תקשיב, תקשיב. אני מנסה, אני רוצה... אני רוצה שתתבונן על זה שיש אובייקטיבי, אולי אין אובייקטיבי. אין דבר כזה, אתה... אין דבר כזה אובייקטיבי. אין דבר כזה, יש, אתה שואל אותי מה האמת, אם אין דבר כזה אובייקטיבי. אתה, אז תסייל. הוא אומר שיש פיל, היא אומרת שאין פיל. אני שואל אותך מה האמת, אתה צריך להגיד האמת היא שהוא אומר שיש, בעולם שלו יש, בעולם שלהם ובעולם שלי יש. בסדר. לא, לא, תרכז. אני אשאל אותך עוד פעם, עכשיו אני אשאל אותך, תמחק אותם. יש פה פיל? אין. לא נכון. היית צריך להגיד לי, אני לא חווה שיש פה פיל. זה יותר מדויק. זה הכוונה, אוקיי. כי, כי אם אתה אומר לא, אין פיל, אז הנה הוא אומר שיש. איך אתה מסביר? אוקיי, אז אני חווה. בסדר, מאה. לא, אז אני אומר, אין הכוונה, אני לא חווה אותו, אני לא חווה. אין הכוונה, תגיד אותו. אז זה הדבר היחיד שמותר לך להצמד לכללים, בסדר? מה? אני חושב לך. אני לא חווה. האם יש פה פיל? אני לא חווה. אני לא חווה שיש פה פיל. מה זה בעצם אומר? זאת אומרת, אני לא חווה שיש פה פיל. מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, אני אומר שיכול להיות שיש פה פיל, אבל אני לא חווה אותו. זאת אומרת שזה שאתה חווה זה אומר ש שזה מה שאתה חווה, נכון? אבל זה עדיין לא אומר ש מה זה לא אומר? מה ההבדל בין יש פיל לבין אני חווה שיש פיל? מה ההבדל בין אין פיל לבין אני חווה שאין פיל? מה ההבדל מבחינתך? בחוויה שלך יש הבדל? כשאתה אומר אין פיל או אני לא רואה פיל, יש אצלך הבדל בחוויה שלך? לא, אין הבדל. אז מה, אתה משקר אותנו? אתה משקר אותנו? סתם אמרת, סתם אמרת כן, אז אני אגיד לך שאני לא חווה. אז לא, עשיתי זה אחד, עוד פעם, תסתכל, תסתכל. קודם שאלתי אותך, יש פיל, אמרת לא. אין. ואז אמרנו, תראה, הוא אומר שיש, היא אומרת שאין. נכון. מה האמת? אז אמרנו שאם יש לך שכל, והסכמנו על זה, אז אתה אומר, תראה, האמת היא שאני לא רואה פיל. נכון. מבחינתי אין פיל. נכון. האם יש הבדל בין, האם אצלך בחוויה יש הבדל, זאת אומרת, אני לא רואה פיל, לבין כשאתה אומר, אין פיל, אתה לא שם לב להבדל? יש, אין פיל, אין פיל, אין, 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 שכולם לא רואים פיל. זאת אומרת, מחויב שהאין פיל הוא האמיתי. ושאתה אומר, אני לא רואה, סובייקטיבי, אפשרי, אפשרי שיש, אפשרי שאין, אני באין פיל. לא נכון? זה יותר אמיתי.